נתחיל עוד 3 דקות. אוקיי. היי גיל, מה העניינים? היי גיל. בסדר גמור. אמרו לי שאני צריך להציג אותך. אז תציג. אנחנו... יש עוד איזה 2 דקות, לא? כן, יש עוד 2 דקות. תגידו לי מתי להתחיל. אז כמה זמן אתה כבר בעומריק? בדיוק שנה, התחלתי במאי, שנה שעברה, תחילת מאי. עבר מהר. עבר מהר מאוד. איך הולך לך, גיל? הכל בסדר, מאוד עסוקים, כמו כולם. כן, הלאה. נראה לי שאפשר להתחיל. מה, את רוצה להתחיל או שנחכה עוד איזה 5 דקות לאנשים שמאחרים קצת? אני חושבת שמכיוון שעכשיו הזמן שקבענו אז אפשר להתחיל ומי שמאחר יצטרף אלינו תוך כדי. אוקיי, בסדר. אז אתם שומעים אותי בסדר, נכון? כן. כן. אז אחר הצהריים טובים לכולם, ערב טוב לאורחים מישראל. שמי גיל בלנדר ואני מהיזמים, מהמקימים של ביו-אברוד, ואנחנו היום עושים וובינר המשך לסדרת הוובינרים של המעבר מהאקדמיה לתעשייה, ואני חושב שרונן הוא דוגמה מאוד טובה למישהו שעשה את זה, מבחינה זאת שרונן הוא אחד משלנו, הוא היה פוסט-דוק פה ב-MIT לפני מספר שנים, ו... אני מכיר את רונן אישית, רונן עבד איתנו בביו-אברוד והיה רכז אזורי של ביו-אברוד למספר שנים. הוא היה רכז מאוד אקטיבי וגם הוא ארגן יריד תעסוקה שהתחיל בבוסטון ואחרי זה גדל יריד תעסוקה גם במרכזים אחרים ולמעשה רונן יזם אותו. ואחרי זה רונן החליט שהוא חוזר לתעשייה בארץ, אז הוא... עשה עבודת הכנה מאוד רצינית, ואנחנו גם ניסינו לעזור לו, אבל בסופו של דבר הוא מצא עבודה על ידי עבודת הכנה הזאת, ולכן אני חושב שרונן יכול לתת דוגמה מאוד טובה איך מישהו שהוא כרגע בפוסט-דוק במוסד אקדמאי, לא בארץ, יכול למצוא עבודה בחברה בארץ. כרגע רונן עובד בחברת אומריקס, ולפני זה שהוא חזר הוא עבד בחברה שנקראת דיפארם. אז זהו, בלי עוד אינטרודקשן, אני אתן לרונן להציג את עצמו ולספר את סיפורו. תודה גיל, שמח להיות פה, מאוד אשמח אם מישהו מכם יצליח למצוא עבודה בקרוב, מה שענבר ארגנה פה וגיל ודן יעזור לכם בסיפור הזה. אני אספר טיפ-טיפה על עצמי, אני עשיתי דוקטורט באוניברסיטה העברית בפקולטה לרפואה. הדוקטורט שלי היה בביוכימיה, במעבדה של חיה גלסקי, אם מכיר. וכשסיימתי את הדוקטורט, היה לי קצת זמן, חיכיתי לאשתי שהיא תסיים את מה שהיא צריכה ו... נתארגן ביחד על הנסיעה לחול, אז עשיתי פוסט דוקטורט קצר של שנה וחצי גם באוניברסיטה העברית אצל אלי קשת בשיתוף פעולה עם עדי מזרחי. הדוקטורט היה בביוכימיה והפוסט דוקטורט היה בשילוב של ביולוגיה מולקולרית עם נוירוביולוגיה. ואז במהלך הפוסט הקצר בארץ חיפשתי לי פוסט בחו"ל, עשיתי את הסיבוב הרגיל של הפוסטים והחלטתי להתמקם ב-MIT בפוסט דוקטורט בנוירוביולוגיה,
ושם הייתי 3 שנים, ואז הגדרנו לעצמנו שאנחנו נשארים מהמשפחה 3 שנים בארצות הברית, ואז חוזרים לארץ. חזרתי בעצם, תוך כדי אני אספר גם על איך חיפשתי עבודה, אבל בעיקרון החלטתי שאני לא חוזר לאקדמיה, אלא אני רוצה ללכת לתעשייה, ועשיתי חיפוש די מקיף מארצות הברית לעבודה בארץ, והגעתי לחברה שקוראים לה D-Farm בישראל. עבדתי שם בערך חצי שנה, קרה משהו שם שקורה הרבה פעמים בתעשייה, בתחום. החברה הלכה עם כל הקופה לתרופה שהייתה ב-Phase 3, Clinical Trials, לסטרוק במוח, והניסוי הקליני נכשל, ובערך 80% מהחברה פוטרו, ואני החלטתי שזה זמן להתחיל לחפש משהו מחוץ לדיפארם, ובעזרת קשרים טובים הגעתי לאיפה שאני נמצא היום, שזה חברת אומריקס. וזהו, אני שנה וחצי בארץ, עוד מעט שנתיים, שני תפקידים בתעשייה בינתיים, ו די נהנה פה. רונן, אתה ככה הזכרת שאתה החלטת לחפש בתעשייה, אתה יכול ככה קצת לספר לגבי המחשבות שהיו סביב זה, אם זה היה משהו שהיה לך ברור, כי אני מניחה שלא כל מי שהולך לעשות פוסט זה מישהו שסגור מההתחלה שהוא הולך לתעשייה. כן, אני לא החלטתי ביום אחד שאני הולך לתעשייה, זה היה בעצם החלטה שהתגבשה במשך הרבה זמן. אפשר להגיד שהשורשים שלה אפילו כבר בדוקטורט. בכל זאת החלטתי שאני הולך לפוסט, גם כי זה היה מעניין וגם רציתי להתנסות בכמה שיותר מחקר, ועשיתי איזה פוסט קצר בארץ כאמור, וקצת שיניתי תחום. הכל היה מתוך עניין באמת להיכנס למשהו אחר. ותוך כדי כבר התחלתי ככה לעשות גישושים, מה קורה בתעשייה ואיך זה עובד בחוץ, מחוץ לאקדמיה ומה האפשרויות. ככה סתם מגעים לא רשמיים עם כל מיני אנשים שדיברתי איתם. וכשעברתי לארצות הברית ככה נתתי פוש מאוד מאוד רציני בעבודה בהתחלה, בשנה הראשונה, אבל תוך כדי גם החלטתי ש אני לא רוצה להגביל את עצמי רק למה שאני עושה בפוסט, למרות שהמחקר מאוד עניין וגם הלך טוב, ובMIT יש הרבה דברים שאתה יכול לעשות מעבר למחקר על הבן שלך, והשתדלתי מאוד לנצל את זה, ובין השאר התחברתי לביוברוד, והתחלתי בערך שב לחפש ברצינות מה אחרי השנה הראשונה התחלתי ממש ליצור קשרים עם אנשים בתעשייה ולנסות ולהבין איך לעשות את המעבר הזה בצורה הכי טובה. כל מיני אנשים שדיברתי איתם, כמובן שלכל אחד יש את ההמלצות שלו, אבל בסך הכל המילה שדי חזרה על עצמה זה נטוורקינג. וגם בנייה כזאת של קורות חיים, שאתה חושב מה חשוב ומה חשוב יותר לתעשייה ואיך אתה מתכוונן לכיוון הזה. ואפשר להגיד שבעצם מהשנה השנייה ובמהלך השנה השלישית עשיתי את המאמצים כדי גם לכוון את עצמי כמו שצריך לתעשייה וגם להבין איך עושים את זה. רק ענבר, לפני שאת שואלת, אם למישהו יש שאלות, אני רואה שאסף כתב משהו, ואז אנחנו נשאל אותם, אבל ענבר מנהלת את העסק.
תודה, גיל. כן, אני בדיוק באתי להגיד שלפני שככה ניכנס לפרטים של איך בדיוק, מה הטיפים שאתה נותן פה לחבר'ה, לאיך עושים את התהליך הזה, מניסיון שלך, אז כמו שגיל ציין, אם מישהו יש שלא תכתבו ותוך כדי ככה נפנה אותם לרונן, אסף שואל עד כמה הנושא של גיל משחק תפקיד בנושא של מציאת עבודה, חיפוש עבודה, בוא נגיד אם אתה יכול גם לשתף בין כמה אתה היית ככה כשעשית את המעבר ועד כמה הרגשת שמתייחסים, ששואלים, שזה מהווה איזשהו עניין. אני היום בן 40, בעצם אם עושים את החישוב אחורה, אז התחלת החיפוש היה 36-7, התחלת הגישושים. והתחלת החיפוש היה 38 כשחזרנו לארץ. אני לא חושב שגיל משחק תפקיד מאוד משמעותי, אלא אם כן מישהו בן 60 חוזר מהפוסט-דוק, אני לא מניח שיש אנשים כאלה. מי שעושה פוסט-דוק ועושה דוקטורט, אז יודעים שהוא בגיל בין ה-30 ל-40, ויש כבר יותר הבנה קודם כל על איך עושים מחקר, וההבנה קצת מעבר, זאת אומרת, אנחנו כבר לא ילדים. אני לא חושב שגיל משחק פה איזשהו פקטור רציני. כן, אוקיי. תודה, אני רוצה להסכים אותך גם אם באמת מחפשים אנשים שהם פוסט-דוקטורנטים, דוקטורנטים, מותחים בחשבון שהם לא בני 20 ומשהו, אלא יותר קרובים ל-40, אבל באמת יכול להיות שככה מעל גילי 40 לכיוון 50 זה כבר מתחיל להיות יותר ככה להיכנס לשיקולים של מגייסים. לימור פה שואלת שתי שאלות חשובות, גם מה אסף לבסוף אותה, עד כמה, מה בעצם היו הצעדים שעשית, מה אתה ממליץ לעשות לאנשים שנמצאים בפוסט-דוק, כדי שיהיה להם יותר קל להיכנס לתעשייה, כדי שאנשים בתעשייה יסתכלו על הקורות חיים שלהם בעניין. שאלה אחת, ואחר כך שאלה נוספת, איך בעצם עושים את הנטוורק שהזכרת מקודם, אם אתה בעצם לא מכיר אנשים שנמצאים בתעשייה, אז איך בכלל ניגשים לזה? אז אלו שתי השאלות של לימור. אז אני אתחיל מהנטוורק, זו שאלה מאוד פשוטה, והתשובה מאוד פשוטה. אתה לא מגביל את עצמך לאף בן אדם כשאתה עושה נטוורקינג. זאת אומרת, קודם כל אתה צריך לבוא ולהחליט שאתה הולך לשווק את עצמך, ואתה רוצה לשווק את עצמך כמישהו רציני וכמישהו שבאמת זה הכיוון שלו, אתה החלטי ואתה זה לאן שאתה שואף, זאת אומרת יש לך מטרות, אתה בכל מקום אפשרי ניגש לכל בן אדם שנראה לך שמעניין או שיכול איכשהו לעזור, המקומות הכי straight forward ללכת זה כמובן כנסים ו מפגשים בתחום ומפגשים שהם גם מחוץ לתחום, בעיקר אם אתה עושה פוסט-דוק, אז קודם כל אני לא רוצה לעשות פה פרסונות לביו-ברוד, אבל אנחנו בכל זאת בביו-ברוד, אז כל פעילות שביו-ברוד מארגנת קודם כל חושפת אותך לעוד אנשים שהם במעגל שלך וגם לאנשים נוספים שמגיעים למפגשים האלה. זה מקום טוב בתור דוגמה אחת. דוגמאות אחרות זה כנסים שהם לא בהכרח גם בתחום שלך, זאת אומרת די מפתיע לגלות שהאח של השכן של החברה של האמא בדיוק נמצא בפוזישן שמחפש מישהו אחר עבודה, להגיע אליו אתה אף פעם לא יודע בצורה מדויקת, וככה אתה פשוט לכל בן אדם שאתה מכיר, אפילו לחברים של ההורים אני לא יודע מה, השכנים, אתה פשוט אומר שאתה מחפש עבודה וזה מי שאני וזה מה שאני עושה וזה מה שמעניין אותי,
ואחד הדברים הנחמדים שגיליתי בדרך זה שכל בן אדם ירצה לעזור לך, זאת אומרת, אנשים מאוד ישמחו אם הם יכולים ואם יש להם את המקום, ישמחו לעזור ולהקשיב. וזהו, זאת אומרת, לא להגביל, לא להגביל את עצמך לאף אחד ולא להתבייש. אלה שני הדברים של בעניין הנטוורקינג. באותו נושא, ויש עוד את השאלה השנייה של נימור, אבל עוד שאלה ששאל עידו ומתחבר לזה גם, האם מצאת את המשרה הראשונה לפני שעזבת את ארצות הברית, או אחרי שהגעת לישראל, אבל אני קצת מחברת את זה גם לנושא שוב של הנטוורק, כי אתה אומר לדבר עם אנשים וללכת, אתה בעצם גרת בארצות הברית, אני יודעת שמצאת את המשרה הראשונה לפני שחזרת לישראל, איך אתה עושה את הנטוורק עם הארץ כשאתה נמצא בארצות הברית? אני יכול לספר איך מצאתי את המשרה הראשונה, אבל בעצם זה לא הייתה רק משרה, היו פה כמה אפשרויות, ברגע שאתה מתחיל באמת לברר עם אנשים, אז אתה מתחיל להיחשף לכל מיני פוזישנס שנפתחים. את המשרה הראשונה אני מצאתי דרך הבעל של חברה של אשתי, שמסר את הקורות חיים שלי לאשת כוח אדם בחברה שמחפשת עובדים. ואותה אשת כוח אדם בדיוק יצא לה להגיע לאיזה משרה שחיפשו בדיפארם, והיא עשתה אחד ועוד אחד, והגיע לה קורות חיים שלי באותו יום שהיא חיפשה. אז היה פה הרבה עניין של טיימינג, ועשינו, היא התקשרה אליי, דיברה איתי, בטלפון עשינו מין ראיון טלפוני, ואז היא הציגה אותי למשרה, ואז קיבלתי טלפון מהמזכירה של המנכ״ל שהוא רוצה לזמן אותי לראיון. הטלפון היה בשלוש בלילה, אני פרסמתי בקורות חיים שלי טלפון ישראלי, זה היה הצעה של אינבר, ובעצם הגיעו אליי לבוסטון בשלוש בלילה ואמרתי למזכירה אם אפשר לדבר בבוקר, ואז הבנו שבעצם היא חושבת שאני בישראל. אז זה טיפ מאוד חשוב, זה עזר לי, אני לא יודע אם היא הייתה מתקשרת למספר אמריקאי. ואני קבעתי לעצמי שבוע של רעיונות בארץ, בעצם הגעתי והתראיינתי למשרה. התראיינתי למשרה הזאת והתראיינתי לעוד כמה משרות בשבוע הזה. אז בעצם זאת דוגמה לאיך דרך קשר של מישהו, אפילו לא דרך, בעצם דרך הלינק הרביעי, אם מסתכלים על זה ככה, הגעתי לעבודה הזאת. בגלל זה אני אומר שבנטוורקינג לא להגביל את עצמך לשום דבר, זאת אומרת, אתה אף פעם, זה באמת שלח לך על פני המים ובסוף אתה תמצא. אני חושבת שבאמת במחקרים מראים שהסיכויים למצוא את העבודה הם באמת דרך הקשר השלישי או הרביעי בנטוורק שלך, ולא דרך הקשרים הראשונים, ראשונים שניים. אז כמו שאתה אומר, זה באמת חשוב להפיץ לכמה שיותר אנשים. ואם נחזור ככה לשאלה השנייה של לימור, אז איך אתה הופך את עצמך להיות יותר desirable לתעשייה? איך עושים את זה? שנייה אחת. סליחה, אני מנסה לעשות פה צ'קט. איך אתה ממצב את עצמך לתעשייה? שוב, אני יכול לספר את הסיפור שלי. אחד הדברים שאני הבנתי זה שצריך לעשות זה קצת להוציא את הראש מהבנץ'. וזה קצת קשה, זה קשה כשאתה פוסט-דוק להחליט שאתה לא משקיע 100% מהזמן שלך במחקר, אלא משקיע 90% מהזמן שלך במחקר ועוד 10%, אולי אפילו קצת יותר לפעמים, בלהסתכל מסביב. ואז אני, שוב, אני יכול לספר את הסיפור האישי שלי,
אני החלטתי שכשהגעתי ל-MIT אני מסתכל ומנסה להרוויח כמה שאני יכול מהמקום הזה. אז הלכתי ונרשמתי לקורס שהיה קשור יחד עם הבית ספר למנהל עסקים של MIT. ובקורס הזה היינו צריכים להציג במסגרת הקורס פרויקט יזמות. ואז אתה מתקשר עם אנשים שהם מהביזנס סקול, ואתה מתחיל לעבוד על איזשהו פרויקט. היה לנו איזשהו פרויקט שהיה קשור לפוסט דוקטורט שלי, והתחלנו לגלגל אותו, והגענו ל... יש תחרות ב-MIT של יזמות צעירה, אז מתוך הקורס יצאנו גם לתחרות הזאת, והשתתפנו בה, והגענו למקום מאוד מכובד גם בתחרות. לא, הכוונה פה לא הייתה להקים סטארט-אפ, אלא הכוונה הייתה באמת ללמוד איך עושים דברים שהם נוספים, איך ללמוד דברים, לעשות דברים חדשים, והחיבור הזה לבית ספר למנהל עסקים, כשאתה, גם אני יכול להגיד שהוא הוסיף לי המון, ומעבר לזה זה עוד שורה בקורות חיים שהיא מבליטה אותך בתור מישהו שלא מסתכל רק על המחקר. וזה אחד הדברים שאני היום, אם מגיעים אליי קורות חיים ואני צריך לבחור עובד, אני אסתכל על דברים נוספים שהוא עשה מעבר לפוספורילציה של עוד אתר על איזשהו חלבון, שזה, אני לרגע לא מזלזל והמדע הוא פה מאוד חשוב, אבל אם אתה מחפש דברים אחרים, אז כדאי לך גם לפתוח את הראש לדברים נוספים, זאת אומרת לדברים שלא קשורים רק למחקר ויותר קשורים למסביב. משהו אחר שעשיתי זה באמת להצטרף לבייר אברוד ולהחליט וליזום שם כל מיני אתרים. אז התחיל בזה שיצרתי קשר עם גיל וביקשתי להיות הרכז האזורי, ואז החלפתי את הרכז האזורי בבוסטון, וככה אתה נחשף גם למקומות נוספים ולעוד דברים שלא הייתה, לאפשרויות לנטוורקינג וליזום נטוורקינג. וזה גם עוד משהו שאנשים כשמסתכלים עליך בתור פוסט-דוקטורט אומרים, אוקיי, אז מעבר לפוסט היו עוד דברים שהוא עשה, היו עוד, הוא פתח את הראש לדברים אחרים. נקודה נוספת שעשיתי במהלך הפוסט זה בגלל שוב שידעתי שאני רוצה להסתכל קצת על הנוף מסביב, חבר שלי המליץ לי על איזשהו, באותה תקופה הייתה איזו חברה ש אולי חלק מכם מכירים, היום קוראים לה לאבגורו, פעם קראו לה ביודאטה. הם חיפשו נציג בבוסטון שינסה לקדם מערכת לניהול מחקר דרך האינטרנט, והם חיפשו מישהו שיכניס את זה דרך פוסט-דוקים בבוסטון ובכל מקום אחר בארצות הברית. ונפגשתי עם הבחור שניהל את זה מישראל, ושאלתי אותו, והוא היה מעוניין במישהו שם, ואני הייתי בדיוק השתלב לי בול עם מה שאני עושה, וגם משהו שאני מאמין שהוא חשוב. אז תוך כדי הפוסט גם התעסקתי קצת בזה, קצת יעצתי, קצת המלצתי לאנשים להשתמש, זה היה משהו התנדבותי, גם בנוסף לביו ברוד, וכל הדברים האלה ביחד, אני חושב שעוזרים למצב את עצמך יותר מעוד מאמר שאתה מוציא בפוסט, אם אתה מתכנן לתעשייה. יש פה עוד ככה שתי שאלות שקשורות שתיהן לכניסה לתפקיד, ואושרה פה שואלת לגבי המשרה הראשונה שלך, אם זה היה entry level or senior, ואסף גם שואל עד כמה הסביבת עבודה בתעשייה באמת שונה מסביבת עבודה בפוסט או מעבדה. אז ככה אם תוכל קצת להרחיב באמת קצת על התפקידים הראשונים, על התפקיד הראשון שעשית, ועד כמה באמת סביבת עבודה שונה, וקצת על האופי של התפקיד, על ההגדרה של התפקיד. כן, אז ה-entry level זה עניין של
מה שאתה מחליט לאיפה אתה רוצה להיכנס ועד כמה אתה מוכן לשלם את המחיר של של הניסיון שאין לך בתעשייה לעומת הידע שיש לך מהאקדמיה ובניהול של פרויקט או פרויקטים כשאתה עושה פוסט-דוק. אני חושב שמבחינתי הכניסה שלי לחברת דיפארם הייתה לא, זו הייתה כניסה שמשלבת גם עבודה על הבנץ' וגם בעצם איזשהו ניהול, כשההתחלה הייתה בלי עובדים בכלל, זאת אומרת אני עשיתי את כל העבודה ואני, וההתחלה הייתה הוגדרה כסיינטיסט. זה כשאתה נכנס לתפקיד ב-R&D. צריך לזכור שמספר ה-positions הוא מוגבל, גם בארצות הברית ובעיקר בארץ אם מחפשים, ואתה צריך כן להיכנס ולהבין שאין לך באמת הניסיון בתעשייה, ואתה חייב להיכנס ל-entry level יחסית נמוך. אני לא חושב שזה צריך להטריד, בגלל שאם אתה רציני והגעת מפוסט-דוק ואתה מאמין בעצמך ואתה יודע מה שאתה יודע, אז אתה תתקדם מהר מאוד. אני אחרי 3 חודשים בדיפארם באתי וביקשתי שתהיה לי עוזרת, כי אני כבר מתחיל לתכנן ניסויים מאוד מורכבים ואני בהחלט אצטרך עוד עזרה אם רוצים לקדם אותם, ואז המנכ״ל ישר אמר לי קדימה תגייס. הסיפור שם הוא קצת עצוב, כי באמת התחלתי לגייס ועברו כמה מועמדים ובאמת בחרתי מישהי שמאוד מאוד התאימה, וביום שבאנו לסגור איתה אז החברה בעצם הודיעה שהיא לא תמשיך במתכונת הנוכחית, והצלחנו לתפוס את הבחורה שבדיוק הייתה אמורה לעבור אלינו שנייה לפני שהיא הודיעה לחברה הקודמת שהיא עוזבת. אבל הסיפור פה הוא שאם אתה רציני ואם אתה מאמין בעצמך, אז אין שום בעיה להיכנס ב-level נמוך. זה לא אומר שום דבר גם על השכר, כי בשכר אתה גם נתון למסע ומתן, ואם אתה ממצב את עצמך כמישהו רציני ויש לך בדיוק את הידע ואת האמונה בעיקר בעצמך, שמאוד אתה משקף את זה ברעיונות עבודה, אז אתה יכול לבקש גם שכר במסגרת השכר שהוא מקובל בשוק. יש תמיד כמה רמות, זאת אומרת גם לסיינטיסט יש פרש, בוא נגיד 6,000-7,000 שקל, כמו שאם מסתכלים על המשכורות בארץ, בין סיינטיסט אחד לסיינטיסט אחר. ואם אתה יודע לעמוד על שלך ואתה רציני, אז אני מאמין שאתה גם יכול, כמובן אתה צריך תמיד לדעת להתפשר, ואתה יכול גם להשיג משכורות שיחסית לארץ ויחסית לאנטרי לבל נמוך הן טובות. אני מתארת לעצמי שאנשים ככה, השאלה מתבקשת הבאה, באמת מה הטווח של משכורות ממה שאתה יודע ומכיר את השוק היום לאנטרי לבל, כאילו תפקיד ראשון בתעשייה? זה משתנה. התשובה שלי מורכבת, היא בעצם תלויה לאיזה חברה אתה נכנס. וזה כמו בהייטק, אם אתה נכנס לחברת סטארט-אפ, אז אתה בעצם מקבל יותר כסף על הסיכון שאתה לוקח, שזאת חברת סטארט-אפ, ואתה לא יודע מה יקרה עם עצמך. אני רוצה להגיד עוד שנה, אבל אפילו לפעמים עוד חודש, ואז אתה יכול לדבר לפעמים, אפילו אם אתה מגיע מפוסט-דוק ובדיוק אתה מתאים את עצמך, נגיד אם אתה בסטמסל ובדיוק אתה נכנס לחברה שהיא בסטמסל ומחפשים בדיוק אותך, כי בדיוק פרסמת על
על הסאבטייפ הנכון, אז אתה יכול אפילו להגיע ל-20,000 שקל ברוטו, ואתה יכול להילחם על התנאים שלך, וזה לא מצוץ מהאצבע. אם רק יצאת אני אלך עכשיו לגבול התחתון, אם רק יצאת עכשיו מהדוקטורט שלך ויש לך אפס ניסיון בתעשייה והגעת לחברת תרופות מאוד מאוד גדולה, אולי בלי להזכיר את שמה, אבל אני ארמוז שאולי בחברת התרופות הגדולה בישראל לא משלמים כל כך טוב, ושם אתה יכול להתחיל בסביבות 10, אולי 12, אם תתמקח טוב. יש גם אפשרות ליותר, זה לא אומר שזה, זה תלוי באיזה תפקיד, גם שמעתי על יותר. אני מאמין שאם אתה מגיע מפוסט-דוק ואתה באמת, ובאמת צריכים אותך, אז אתה יכול להציף את עצמך משהו כמו האמצע, 15, 16, להתחיל מזה. אם נחזור רגע לשאלה של אסף, ברגע שנכנסת לתפקיד הראשון, עד כמה זה באמת, האווירה הייתה מאוד שונה ממה שהיית רגיל במעבדה, ועד כמה זה היה שונה ממה שציפית שזה יהיה? בוא נראה. בוא נגיד שהציפיות היו, הכנתי את עצמי להכל. מבחינת העניין היה מאוד גדול. אחת ההחלטות שלי בללכת לדיפארם הייתה להתעסק באזור שעשיתי את הפוסט שלי, שזה בעצם נוירוביולוגיה בשילוב עם ביולוגיה מולקולרית ולהכניס שיטות חדשות. לא באמת האמנתי שיתנו לי לעשות את מה שאני רוצה לעשות ואת מה שאני חושב שנכון לעשות במחקר שלי, בתעשייה, ופתאום מאוד הפתיע אותי שבאתי עם איזשהו רעיון, הייתי צריך למצוא את שיטת הפעולה של התרופה שהם פיתחו, בעצם לחקור את זה קצת יותר לעומק, וככה באתי עם איזשהו רעיון שהיה קצת far-fetched ולא היה בוא נגיד הפסיליטיז של החברה לא התאימו בדיוק לרעיון שאני הצעתי, אבל במקביל להצעה שלי גם אמרתי, אוקיי, יש אפשרות לעשות את הניסוי הזה כאן ולעשות את האנליזה כאן, ולהפתעתי, אני לא יכול להגיד שזה יהיה בכל מקום שאתה תגיע בתעשייה, אבל להפתעתי המנכ״ל של החברה והאחראי על הניסויים הקליניים אמרו לי, נתנו לי את הקרדיט המלא ואמרו, זה נשמע רעיון מעניין, אני אמרתי שאפשר להביא תוצאות תוך זמן יחסית קצר ולהחליט אם כן או לא, וזה היה מפתיע לטובה שמבחינת העניין זה הצליח בצורה טובה מאוד. הייתי צריך בעצם להקים מערכת שלמה שלא הייתה בחברה, וגם בעניין הזה הופתעתי יחסית לטובה, כי נגיד הייתה שם מחלקה מאוד מאוד גדולה לכימיה, ואז מצאתי את הדרך לעבוד איתם. שוב, אם אתה שומר על הראש פתוח ומגיע עם רעיונות חדשים, לפחות בניסיון שלי אנשים יקבלו את זה. שוב, אתה צריך להראות שאתה בטוח בעצמך ואתה יודע מה אתה עושה ואתה יודע איך אתה יכול לעשות את זה ולבוא עם הפתרונות, בעיקר הטכניים, ואתה יכול לקדם דברים שלא תמיד, אם אתה ככה קצת יותר סגור וקצת יותר מפחד, אני מאמין שאתה תגיע הרבה פחות רחוק. אז החוויה הייתה טובה מאוד חיובית, גם מבחינת העניין, גם מבחינת האנשים, ויש הרבה יותר מוכנות, זה אחד הדברים שמשכו אותי לתעשייה, הרבה יותר מוכנות לשיתוף פעולה לפחות בתוך החברה,
ברגע שאתה בא ואתה מתלהב ממה שאתה עושה ואתה משתף אנשים בהתלהבות, אז אנשים נכנסים לזה. והיו דברים שככה הרגשת שיותר קשה לך איתם, מכיוון שאתה לא בא מהתעשייה, דברים שככה בהתחלה, ממש ככה בכניסה הראשונית, הרגשת שיהיו ככה יותר מאתגרים או קשים עבורך? בדיפארם ספציפית, אני יכול להגיד שמבחינת הסביבת עבודה, החברה בהתחלה היה קצת קשה כי הייתי יחסית מהאנשים הצעירים שם, אבל אתה לומד להשתלב ואתה מוצא את האנשים שאיתם אתה שותה את הקפה ואוכל את הצהריים. מבחינת המחקר, שם היה גם כן קושי, שוב, שלקח לי זמן קצת להתגבר עליו, אבל בסופו של דבר אפשר. כשאתה מגיע מהאקדמיה, אז בעצם אתה הולך, כל הפסיליטיז פתוחים בפניך, וכל מה שאתה רוצה להשיג אתה יכול להשיג, וכל ניסוי שאתה רוצה לעשות כמעט, אין הגבלה, אתה עושה את השיתוף פעולה עם מי שאתה רוצה, ומתי שאתה רוצה ואיפה. בתעשייה זה הרבה יותר קשה, אם חסר לך מכשיר מסוים ואתה צריך ללכת לעשות את זה במקום אחר, אז אתה לא פשוט קם ומרים טלפון ועושה את זה, אז זה צריך להיות מגובה בהסכמים, לא תמיד האנשים בצד השני מסכימים לתנאים שלך, ואם אתה לא מגן על ה-intellectual property של החברה, אז אף אחד לא ירשה לך לעשות שום דבר. אז הדברים נהיים יותר מורכבים, אבל ולוקח יותר זמן לעשות אותם, אבל בסופו של דבר אם אתה מחליט שאתה עושה משהו אתה יכול לעשות. זה רק עניין של לעבור קצת יותר מכשולים ולדבר עם קצת יותר אנשים ולשכנע את זה. מבחינת ככה סוג אנשים שאתה נתקל בהם בתעשייה, כמה אתה מרגיש שהם שונים מהאנשים שנמצאים באקדמיה ובאיזה אופן? שוב, אחד הדברים שמשכו אותי לתעשייה זה היכולת לעבוד בצוות על פרויקט או פרויקטים. ובאקדמיה, כמו שאני ראיתי את זה, יש לך את המעבדה שלך, אם אתה ראש מעבדה, ואתה מחליט שאלה הפרויקטים שאתה עובד עליהם, אלה תחומי המחקר שלך, ואתה יכול לעשות שיתופי פעולה עם אנשים אחרים, אבל תמיד לכל אחד יש את האינטרס שלו ואת הסקופ של מה שהוא רוצה ומוכן לעשות. בתעשייה אתה לא תמיד עושה את מה שאתה רוצה, אבל אתה בהחלט עובד עם צוות של אנשים שלכולם יש את אותה מטרה, וההרגשה היא שזה עבודת צוות. וזה אחד הדברים שאני מוצא הכי, הכי כיפים והכי מעניינים לי בעבודה. אם אתה יודע לדבר נכון עם אנשים, ואם אתה יודע לשתף אנשים גם בהצלחות וגם לבוא לאנשים ולקבל מהם עצות ולפתוח את הראש, אז התעשייה מהבחינה הזאת היא מקום מצוין. שוב, תלוי באיזה חברה ובאיזה פוזישן, אבל אתה צריך למכור לעצמך את המקום, וברגע שאתה עושה את זה, אני חושב שלפחות אצלי זה עבד בצורה מאוד טובה. אני מאוד מרוצה מהסביבת עבודה, מהאנשים, מהמטרה המשותפת, ובעיקר מהרצינות. אני חושב שאני פוגש, יש אנשים לכאן ולכאן, אבל באקדמיה אתה הרבה פעמים פוגש אנשים שככה די נגמר להם הסוס, ואפילו הם נשארים שנים באותו כיוון. בתעשייה אני חושב שאני פחות חשוף לדברים האלה. אני רואה אנשים שמאוד רוצים לקדם תעניים, יש לאנשים שעובדים קצת פחות ברצינות, ואז אבל נדיע שהם יודעים שצריך להיות רציני איפה שאתה נמצא, ואתה לא יכול כל היום רק לשבת ולא לעשות כלום. דברים זזים יותר מהר. אז אני מבינה שככה זה גם מה שאתה אומר, זה מאוד תלוי בבן אדם עצמו ובאופי ולמה שהוא מתחבר.
זה דברים שאתה מתחבר אליהם, הסגנון הזה שקיים בתעשייה. כן, כן, בהחלט. היכולת לקדם עניינים ולרוץ קדימה, וגם הרבה פעמים משהו שלא הזכרתי, היכולת גם להפסיק, להפסיק פרויקט מסוים ולהגיע להחלטה של הכיוון הזה לא עובד, מה שלפעמים באקדמיה אתה רואה, אתה מוצא את עצמך עושה ואתה רואה אנשים עושים, נלחמים שנים בכיוון מסוים ולא מוכנים להודות שזה לא מצליח ושהניסוי לא עובד. בתעשייה אין את זה, זאת אומרת, אתה קובע דדליינס ואתה קובע נקודות זמן שבהם יש החלטות ואתה עומד בהם, וזה די מפתיע, מפתיע ולא מפתיע לגלות שאם אתה קובע לניסוי מסוים דדליין ואתה מחליט, למרות שבביולוגיה תמיד אומרים מה פתאום, צריך לקחת את הזמן ולא תמיד הכל עובד איך שרוצים, אם אתה מחליט, אם אתה מתכנן נכון וגם את הזמן וגם את הניסוי, אז אתה יכול להחליט החלטות בצורה די מהירה ולקדם פרויקטים בצורה מאוד מהירה, ולא פחות חשוב, אולי יותר חשוב, להחליט איזה פרויקט הוא ימשיך ואיזה פרויקט הוא יפסיק. וזה קורה הרבה. אורית שואלת אם אתה היום באומריקס עובד גם ב-R&D, וכשאתה מתייחס לשאלה הזו, אני אשמח גם אם תוכל בכלל להיכנס יותר לעומק, איך נראה יום עבודה שלך, ועד כמה יום עבודה בתעשייה שונה מיום עבודה באקדמיה. אוקיי, אז אני בתוך אומריקס, בתוך R&D, ובתוך R&D אצלנו יש, זה מחולק ל-Development, שזה בעצם אומריקס היא חברה שמייצרת מוצרים מפלזמה, מדם. המוצר העיקרי שלנו הוא דבק ביולוגי, דבק שמבוסס על הפקטורים של הקרישה של הדם, ויש לזה הרבה פוטנציאל לא רק לשמש כדבק, אלא לכל מיני אפליקציות נוספות. ובעצם הדבלופמנט אחראי גם לתת ספורט, גם לתת תמיכה ליצור, וגם לנסות ולפתח כיוונים לשפר תהליכי ייצור וביזנס דבלופמנט של הכיוונים האלה. חלק אחר ב-R&D, וזה חלק שאני נמצא בו, שלא אומר שאני מתעסק רק בזה, זאת אומרת, הרבה מהדברים מהתמיכה שלי הולכת גם ל-Development, אבל הדברים הקצת יותר מעניינים אותי אותי יותר הם הפיתוחים החדשים, זאת אומרת, הכיוונים החדשים שהחברה צריכה להחליט לאן ללכת. אז אני נמצא בתוך צוות שנקרא Early Exploratory, שזה בעצם גוף שאפשר להגדיר אותו כסטארט-אפ בתוך החברה. אנחנו אמורים בעצם להגדיר את ה-proof of concept לכל מיני רעיונות חדשים שאו שאנחנו מביאים או שמגיעים מכל מיני אנשים בתוך החברה, וזה באמת אני חושב הכי קרוב לאקדמיה שאתה יכול לחשוב עליו, כי בעצם הסקופ שלך הוא בתוך המוצרים, הוא סביב המוצרים של החברה, אבל בעצם לאן אתה לוקח כל מוצר או איזה דברים אתה מחליט לעשות איתם, זה לגמרי תלוי במה שאתה רוצה לעשות, ולאן אתה לוקח את זה. אז זאת עבודת R&D פרופר. מבחינת איך שנראה היום שלי, אז עכשיו אני ראש של צוות קטן יחסית של שלושה אנשים, ואני עובד בעצם, חלק מהעבודה שלי הוא באוטסורסינג, וחלק מהעבודה הוא בתוך המעבדה. יש לי בעצם כמה פרויקטים שאני מנהל, ואני צריך ככה להחליט איך להשתמש ב-resources שיש לי בצורה הנכונה, זאת אומרת מה לעשות בתוך החברה, מה לעשות מחוץ לחברה, איזה מודלים, על איזה מודלים לעבוד,
בגלל שזה כמה פרויקטים, אז זה הרבה פעמים קפיצה מפרויקט לפרויקט, כשאתה רוצה לקדם כמה שיותר מהר את הפרויקטים, אז עבודה היא מול האנשים שעובדים תחתיי, מול אנשים שנותנים תמיכה נוספת בתוך החברה, מול אנשים בתוך ה-R&D גם שעובדים בצוותים מקבילים. בגלל שאנחנו חלק מג'ונסון אנד ג'ונסון, אז הרבה פעמים יש קשר גם עם החברה שנמצאת בארצות הברית, בניו ג'רזי. חוץ מזה, הרבה מהעבודה, כי כמו שאמרתי, אתה צריך גם להגן על ה-IP, ה-Intellectual Property, וגם לסדר חוזים שישמרו על מה שאומריקס עושה, אז הרבה מהעבודה היא עם המחלקה המשפטית לניסוח של חוזים וכל מיני אגרימנטס נוספים שעושים מסביב, לסכם תוצאות, לתכנן ניסויים, באמת הכל מהכל, ונורא מעניין במהירות, זאת אומרת, הפרויקטים טסים קדימה, וזה סוג העבודה שאני מאוד אוהב, זאת אומרת, לעבוד בצורה מהירה ולעשות החלטות מהירות. יש הרבה מי להתייעץ, יש המון ידע בתוך החברה ויש המון אנשים שיודעים המון המון על הרבה מאוד נושאים, ולא פחות חשוב מבחינתי זה שאתה יכול להתייעץ גם בתחום המדעי וגם בתחום העסקי, וזה כיף. אתה רואה אתגרים שונים בעבודה שלך היום לעומת האתגרים המקצועיים שהיו לך בפוסט-דוק? כן, אז קודם כל יש את הדדליינס, שבפוסט-דוק בעצם אתה זורק את עצמך ואתה מחליט לאן אתה, איך אתה מתקדם וכמה אתה מתקדם ולאן. כאן יש לך דדליינס, יש לך החלטות תקציביות, אתה בעצם שולט גם על תקציב, אתה מחליט מה אתה כן עושה ומה אתה לא עושה מבחינה תקציבית. האתגר הכי גדול אני חושב הוא עבודה עם אנשים, בגלל שאם הכישורים החברתיים שלך שואפים לאפס ואתה אין לך קשר, אין לך בעצם יכולת תקשורת עם אנשים, אתה לא כל כך תצליח בתעשייה. אתה ממש צריך, בגלל שאתה עובד כל היום, אתה תלוי בכל כך הרבה אנשים, ואתה רוצה לקדם את הפרויקטים שלך בצורה מהירה, אז אתה צריך לדעת להפעיל אנשים בצורה נכונה, ולתת את הקרדיטים כל הזמן. לפעמים גם צריך מכות על האף, למי שלא עושה את עבודתו נאמנה, אבל אני חושב שזה ההבדל הכי גדול, זאת אומרת, היכולת עבודה עם אנשים ועבודת צוות, ואני מאוד נהנה מזה לפחות. יכול להיכנס ככה לדוגמאות, למקרים שבהם צריך מכות על אף, למה אתה מתכוון, כלומר סיטואציות ו... כן, אני... לפעמים אנשים שאתה עובד איתם לא עובדים, כשיש דדליינים ואתה מבהיר את הדדליין למישהו בצוות שלך למשל, ואתה צריך לעשות משהו, בוא נגיד למחר, ועובד שלך בפעם השלישית באותו יום אתה רואה אותו מסתכל בוויינט, אז צריך לתת פה איזה מכה קטנה לאף, זה בסדר, זאת אומרת מותר גם וצריך לעשות הפסקות, ומאוד חשוב בארץ שלנו לקרוא את העיתון, אבל צריך גם לדעת איך אתה עושה את ההפסקה ועד כמה. זה סתם דוגמה מהימים האחרונים, אבל אני חושב שלא פחות חשוב מזה זה גם לדעת, בגלל שאתה עובד עם אנשים, וזה בעיקר ב-R&D, אתה צריך שאנשים יבואו עם המוטיבציה שלהם, אתה לא עובד בייצור, ואנשי ייצור שצריכים כל הזמן שיגידו להם מה לעשות, אתה צריך כל הזמן לשמור על המוטיבציה של האנשים, ובעצם העבודה באה מהם, הרעיונות באים הרבה פעמים מהם, והפתרונות, אז אתה צריך למצוא את הבלנס הנכון, וגם לתת את הריוורדים המתאימים,
אז דוגמאות לכאן ולכאן, זאת אומרת, יש אצלנו בחברה גם שיטה מאוד נחמדה של ריוורדים, שאם אתה חושב שאתה מישהו עושה עבודה שהיא מעבר למה שהוא נדרש לעשות, אז אתה יכול להגיש מועמדות, ובדרך כלל אנשים מקבלים כל מיני הפתעות נחמדות, בהמלצה של אנשים אחרים מקבילים אליהם, לפעמים מתחתם, לפעמים מעליהם, וזה גם דרך להגיד תודה, וגם זאת אומרת, זה הגזר גם, וזה עובד בשני הכיוונים. אוקיי, okay, נראה שאיכשהו ענבר נפלה, אז יש פה עוד שאלה, ואני חושב שזאת תהיה השאלה האחרונה, כי יש לנו עוד כ-10 דקות. אז השאלה היא, כשאתה מתחיל פרויקט, כן. אם אתה אחראי על הפרויקט, או שיש אנשים אחרים שאחראים עליו? אז ככה, בחברה שום דבר לא שייך רק לך, יש, זה תלוי אם התחלת עם פרויקט, אז אם אתה באת עם הרעיון, אז אתה משתף אנשים אחרים ואתה צריך לקבל את האישור של אנשים אחרים, זה עניין של חלוקת תקציבים, של למה כן להקציב ולמה לא להקציב, אז ברגע שאתה מתחיל איזשהו פרויקט, גם זה רעיון שלך, אתה, מה שנקרא, אתה שותף עם shareholders נוספים, ככה זה מוגדר. אני אהבתי את ההגדרה הזאת, כי בעצם לכולם יש, לכל האנשים שיש עניין או יש להם מעורבות אישית בפרויקט, יש להם את האחריות לפרויקט, ובשביל זה הם גם אחראים לקדם אותו, כל אחד בתחום שלו. אז בעצם אתה יכול להחליט כמה אתה מקדם אותו, לפי כמה אתה עובד עליו וכמה משאבים אתה מקצה לו, גם מבחינת הזמן שלך, וכמה אתה דוחף קדימה, וכמה רעיונות חדשים אתה מביא כדי לפתור את הכשלים הטכניים. אבל אתה אף פעם לא לבד, ואני חושב שזה דרך מאוד חיובית לעבוד, זאת אומרת, אתה לא לבד, יש לך עם מי להתייעץ, ויש עוד אנשים שאיתך ושרוצים שהפרויקט הזה יצליח. אוקיי, אז קודם כל אני רוצה להודות לרונן על זה שהוא שיתף איתנו את חווייתו ואיך הוא עשה את המעבר מהאקדמיה לתעשייה. רונן, אני רוצה לשאול אותך שאלה, אם יש לאנשים שאלה ספציפית אליך, האם הם יכולים לשלוח לנו אימייל ואנחנו נעביר אליך ואתה תחזור אליהם? זה משהו שיהיה... אני אשמח מאוד. אשמח לעזור בכל דרך אפשרית. כן? כן? אוקיי, אז יופי. אז לכל מי שמקשיב, אם יש לכם שאלה, תשלחו אימייל info@biobroad.org.il. יש את זה גם באתר. ואנחנו נעביר את זה לרונן והוא אשמח לחזור אליכם. שאלה נוספת, אם מישהו... האנשים שמאזינים לך כרגע מעוניין, מחפש כרגע עבודה, האם אתה תהיה כאן באימייל או בטלפון לדבר איתם ולתת להם יותר במיוחד אישי של אחד על אחד המלצות או לנסות לעזור להם למצוא עבודה? בשמחה. שוב, דרך המייל אצלכם אני אשמח ליצור קשר. כל מי שרוצה שישאיר את המייל ואני אחזור. אוקיי, יופי. אז אני רוצה שוב להודות לרונן, אני חושב שזה סיפור מאוד יפה של הצלחה של אלומני של ביו-אברוד, שרצה למצוא עבודה בתעשייה מצא, והוא כבר עבר שתי חברות בישראל, ורק שתבינו שבתעשייה זה מאוד מקובל שאתה עובר מחברה לחברה, זה לא כמו באקדמיה שאתה מתחיל עבודה כפרופסור באוניברסיטה ואתה יוצא מלפנסיה משם, זה מימד הרבה יותר דינמי. אנחנו נמשיך עם סדרת הוובינרים האלה של המעבר מהאקדמיה לתעשייה, ואנחנו נשלח לכם הודעה בשבועות הקרובים על הוובינר הבא. הוובינרים האלה מתקיימים אחד לחודש. אם יש לכם איזשהו רעיון או איזשהו צורך, בבקשה תשלחו לנו עוד פעם אימייל, ואנחנו נשמח לנסות לענות על הצרכים שלכם.
אז תודה רבה לכולם, ושיהיה יום טוב, וכמו שאמרתי, נשתמע שוב עוד כחודש. תודה רבה, רונן. תודה רבה. ביי. ביי.